מחקרים מראים שקרוב לחצי מהפעולות שאנחנו עושים כל יום הן פעולות אוטומטיות. מה זאת אומרת פעולה אוטומטית? פעולה שכשאני עושה אותה, אני חושב על משהו אחר. עכשיו זה מצוין, כי אם הייתי צריך לתכנן את הדרך שלי מחדר השינה למטבח, או איך אני עושה קפה, לא היה לי זמן לחשוב על איך אני רוצה שיראו החיים שלי, או איך אני מתכנן את היום. ספורט מדגיש עוד שני יתרונות מאוד משמעותיים שיש בהרגלים. הראשון הוא חיסכון בזמן. שחקן רואה מצב ומיד עושה פעולה, הוא לא צריך לחשוב לפני זה. וכמובן שאנחנו נמצאים בעסק של זמן. והדבר השני הוא שלחץ או הרגלים עמידים בפני לחץ. זאת אומרת, כל מי שמאמן פה יודע שאתה מכין דברים למשחק, ואז ההתרגשות, המתח, הלחץ, לוקחים לך את כל מה שהכנת, או לוקחים לך חלק גדול ממה שהכנת. אבל הרגלים עמידים בפני לחץ. זה אומר שבזמן לחץ אפילו הרגלים, אנחנו עושים אותם יותר. זה אומר שמי שיש לו הרגלים רעים, לחץ יהרוג אותו, והוא יהיה גרוע יותר, אבל מי שיש לו הרגלים טובים, יהיה טוב יותר כשיש לחץ. ויכול להיות שכל הסיפור של ווינרים ולוזרים, זה בעצם העניין הזה של הרגלים. אז איך נוצר הרגל? השלב הראשון הוא, ואולי החשוב, זה הכפתור שמפעיל את הפעולה, זה ההקשר, זה אותו קיו, אותו רמז, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות זמן, זה יכול להיות יום שלישי ב8 בערב, אני הולך לחדר הכושר באופן קבוע, מגיע יום שלישי, אני עושה את הפעולה. זה יכול להיות חפץ, אני רואה את השלט של הטלוויזיה, אני מפעיל את הטלוויזיה, ורואה משהו, זה יכול להיות בן אדם שאני רואה, זה יכול להיות גם תחושה, אני משועמם, אני שולח את היד לפלאפון, ואני אחסוך את ההערה המתבקשת על כל אלה שהם עם פלאפון עכשיו. הדבר השני הוא, בעצם אחרי שלחצתי על הכפתור הזה, ראיתי את ההקשר, ביצעתי פעולה, ואז צריך להיות תגמול על הפעולה. זאת אומרת, צריך להיות משהו שיגרום להזרמה של דופמין בראש, דופמין במוח. זה יכול להיות אם אני מדליק את הטלוויזיה ורואה משהו, אני צוחק ומבסוט, וזה כיף לי. העניין הוא שהגמול לא חייב להיות עקבי, זה עניין מאוד מעניין ויכול להסביר למה שחקנים ממשיכים לעשות פעולות שמצליחות להם רק פעם ב10 פעמים. כי הגמול לא חייב להיות על כל פעולה שאנחנו עושים, אבל לא ניכנס לזה. וכדי שההרגל יוטמע, צריכות להיות הרבה מאוד חזרות באותה דרך כל פעם. השאלה תוך כמה זמן נוצר הרגל, היא לא שאלה נכונה, כי זה תוך כמה חזרות נוצר הרגל, וככל שיש יותר חזרות, ככה מהר יותר הוא ייווצר. אז מתי במשחק זה יכול לשמש אותנו? אז כשההקשר הוא פשוט, כשאותו סימן, אותו כפתור הוא פשוט כמו זריקה לסל, אז ההקשר יכול להיווצר מאוד מהר. שחקן זרק לסל, אני צריך לסגור לריבאונד. שחקן זרק לסל, אם אני בהתקפה, אני צריך לרדת להגנה. זה פשוט, זה לא דורש קבלת החלטות. אבל גם בסיטואציות מורכבות שדורשות קבלת החלטות, גם שם אפשר להגיע לאוטומטיזציה, ויכול להיות שזאת המומחיות האמיתית. למה אני מתכוון? הנה מצב די נפוץ בכדורסל, 3-2, וכל פעם המצב הזה נראה קצת אחרת, גם שחקני ההתקפה וגם שחקני ההגנה נמצאים במקומות שונים. המוח שלנו יודע לאחד, לעשות מה שנקרא צ'אנקינג, לקחת את כל הנתונים לתמונה אחת, וכל המצבים שנראים כמו זה, המוח יודע, אוקיי, עכשיו אנחנו נמסור לשחקן הזה. כל המצבים שנראים כמו זה, נעצור לקליעה, וכן הלאה. אם אנחנו מתאמנים על זה מספיק פעמים, זה יכול להפוך להיות אוטומטי, או כמו שאומרת פרופסור ונדי ווד מאוניברסיטת דרום קליפורניה, חוקרת הרגלים ידועת שם, כשאנחנו עובדים לפי הרגלים, אנחנו בעצם משחזרים איזשהו פתרון לבעיה שכבר עשינו אותו בעבר, והוא הצליח לנו, ואנחנו פשוט עושים את מה שעשינו בעבר בהצלחה. מה זה אומר ברמה הפרקטית? זה אומר ברמה הפרקטית ששחקן חייב לפגוש באימון את מה שהוא יפגוש במשחק. אם אנחנו רוצים שהכפתור הזה יהיה שם בזמן משחק ויפעיל פעולה, הכפתור הזה חייב להיות גם בזמן אימון, אחרת זה פשוט לא יקרה. מה זה ההקשר של המשחק? זה המגרש, ולא לעבוד לרוחב, אלא לעבוד בדיוק איפה שעובדים במשחק, והשחקנים הנוספים. ולכן ההמלצה שלי כדי לפתח הרגלים, מינימום של תרגילים ללא הגנה, שאותם כדאי לשמור למצבים שיש לנו בעיה ספציפית, שאנחנו רוצים לפתור אותה ויודעים איך לפתור אותה. אז ההרצאה שלי נקראת הטמעת הרגלים ופיתוח יצירתיות. איפה פה היצירתיות? אני מדבר על לעשות אנשים כמעט רובוטים. העניין הוא שעד שאנחנו מוצאים את הפתרון הזה, שהוא יהפוך להיות אוטומטי, אנחנו צריכים לתת לשחקנים את הכלים למצוא את הפתרון שלהם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשים את השחקן מול המצב, ואז לתת לו לפתור את הבעיה. לא להגיד לו, תמסור, תזרוק, תן לו, לך, לא. כשהייתי חודש בקולג' דיווידסון, אצל המאמן בוב מקילופ, שאימן את סטף קרי, אחד הדברים שהוא אומר הכי הרבה שם זה, figure it out.
תבין את זה לבד, אני לא צריך להגיד לך מה לעשות, וזאת נקודה קריטית כדי לתת לשחקנים למצוא את הפתרונות שלהם. אני עובד עם שחקנים מוכשרים, הם עושים דברים שאני לא ראיתי אותם. ואם אני הייתי כופה את הפתרון שלי, הם פשוט לא היו עושים את מה שהם יכולים לעשות. והדבר השני הוא, ללמד את השחקנים ללמוד מהמשחק. המשחק נותן פידבק, כשאתה מאבד את הכדור, השחקן רואה שהוא מאבד את הכדור, ברור לו שהוא צריך לעשות משהו אחר. כשהוא הכתיב, הכדור היה קצר, הוא מבין את זה, אלא מה? שאנחנו המאמנים השתלטנו, אנחנו כל הזמן אומרים להם מה לעשות, והם לא לומדים מהמשחק. אז כדאי ללמד אותם ללמוד. איך? לשאול את השחקן, תגיד, מה יכולת לעשות אחרת? למה אתה חושב שאיבדת את הכדור? ולהיכנס בפידבקים כשאנחנו רואים שהשחקנים לא מתאמצים, כשיש פה עניין של עצלנות, או כשהמשחק נותן איזה פידבק מבלבל. אז בואו נסכם. הנה ההמלצות שלי כדי לפתח הרגלים. 1, תרגילי אימון במצבי משחק וכמעט תמיד עם הגנה. אם אנחנו עושים משהו בלי הגנה, זה רק אם אנחנו רוצים לפתור בעיה טכנית ספציפית, שאנחנו יודעים איך לפתור אותה. 2, לתת לשחקנים שלנו למצוא את הפתרונות בעצמם, וללמד אותם ללמוד מהמשחק. או כמו שאומר פרופסור ג'ו בייקר מאוניברסיטת יורק בטורונטו, הוא חוקר ספורט, כדאי לכם לעקוב אחריו, מאמנים צריכים לעבור מהעניין הזה שהם מעבירי ידע, הם לא צינורות של ידע. הם צריכים לעצב סביבות למידה אופטימליות. מה זה סביבת למידה אופטימלית? שחקן פוגש מצבי משחק, שחקן הוא זה שאמור לפתור את הבעיות שהוא פוגש, והשחקן צריך לדעת איך ללמוד מהמשחק. תודה רבה.